היי, אחיותני יקרה שלי, מה שלומכן? אחרי חצות, עייפות פושה באיבריי, אחרי נסיעה דרומה, מרכזה, צפונה. השם יעזור, לא מוותרת על החברותה שלנו, בננות יקרות. אז הגענו למפגש 196, כל שאר הסרטונים נמצאים ביוטיוב, מיכאלה ברקוביץ' מנטוריטניה, נעים מאוד. אנחנו לומדות את חלק ד' בספר התניא, שנקרא איגרת הקודש, סימן כ' עם הפירושים, שהיגה אותם האדמו"ר ראש בני ישראל מלובביץ' ואישר, לכן אני לומדת רק מהספר הזה, והספר נכתב על ידי מייסד חסידות חב"ד, האדמו"ר הזקן, רב שניאור זלמן ברוקוביץ' מילדי. זכותו מגנה עלינו. תנשמו את התניא לתוככם. תנשמו את התניא, דבש. והגם, למרות שהיש הנברא הוא גם כן כלה חשיב כמי, נחשב לפניו יתברך כלא כלום, שכן הרי כולה כמי כלה חשיבי. הכל לגבי הקדוש ברוך הוא נחשב כלא כלום, הרי שגם היש הנברא הוא כלא כלום. דהיינו, שבטל במציאות. הוספת כבוד קדושת האדמו"ר שליט"א, או נשתגר, לא רק לגבי עצומי, שאינו בגדר העולם והבריאה, כי אם בעניין הבריאה, לגבי הכוח והאור השופע בו בנברא. כוח ואור זה הם מהכלים דיות ספירות דאביעה, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. זה הסדר של העולמות. איך שזה יורד אלינו. ואנחנו בעשייה דעשייה, מלכות דמלכות. של העולמות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, שהקו של אור אין סוף ברוך הוא מאיר בהם. שלכן זה נקרא כמי לפניו. למרות שמדובר אודות הכוח האלוקי המהווה אותו, שכן בכלים של הספירות שמהם בא הכוח האלוקי, מאיר בהם הקו. שתי שניות. מניעי המלאך מיכאל, משמאלי המלאך גבריאל, מלפני המלאך אוריאל, מאחורי המלאך רפאל, הרבה מאחורי המלאך רפאל, ועלי שכינת אל ואני על כף ידו של אל. לילה, תמיד טוב הגנות של מלאכים. לכן זה נקרא לפניו, למרות שמדובר אודות הכוח האלוקי המהווה אותו, שכן בכלים של הספירות, שמהן בא הכוח האלוקי, מאיר בהם הקו, שהוא הגילוי של אור אינסוף בעולמות. וביטול זה הוא כמו ביטול זיו השמש בשמש, שבשמש לא נרגשת כלל מציאותו של הזיו, אלא רק המאור והמקור של הזיו שהוא השמש. כמו שמבואר בליקוטי אמרים, ספר התניא, חלק ב', שכל הנבראים בטלים באמת לגבי מקורם. כפי שהזיו בטל במקורו בשמש, כיצד איפה אומרים אנו שאם התהוות הנבראים הייתה באופן של עילה ועלול, סיבה ומסובב, סיבה ותוצאה, הם לא היו מציאות יש, כי אם היו בטלים לגבי מקורם. הרי גם כעת, כשנתהוו בדרך יש מאין, הם הרי גם כן בטלים באמת לגבי מקורם, ובאופן הביטול, כמו שזיו השמש בטל לגבי השמש, מתרץ על כך רבינו הזקן. היינו כמי לפני הקדוש ברוך הוא דווקא, שהיא ידיעתו יתברך. כפי שהוא יודע את הנבראים באופן הידיעה של מלמעלה למטה, אבל בידיעה דעת תחתון שממטה למעלה, הידיעה שמצד הנברא, היש הנברא, הוא דבר נפרד לגמרי בידיעה והשגה זו שממטה הנברא נרגש למציאות יש, ודבר נפרד מהמקור שמהווה אותו, ולא שהוא בטל במציאות לגבי מקורו. ולמרות שגם הנברא יודע שיש לו מקור המהווה אותו,
ושמקור זה הוא, סליחה, כוח אלוקי, כיצד איפה, הוא יכול לחשוב את עצמו כיש, ואת המקור כאין. קורה משהו בספרייה היום, ליל מנוחה, אני הולכת לישון. כשתראו את זה בכל מקום בעולם, תנשמו את ספר התניא שכתב האדמו"ר הזקן, זכותו מגנה עלינו עכשיו, על כל מי שלומד. ברכה והצלחה בכל מכל כל. ליל מנוחה.